שלהם. אני חושב שגם טוטו תמוז יכול להשתלב במערך של הפועל תל אביב. אבל הדבר הכי חשוב מבחינתו, שיהפוך לשחק כשחקן קבוצתי כבר מהיום. מחזור שלישי, ליגת העל, יוצאים לדרך עם ההזדמנות הראשונה של טוטו תמוז. כבר לעבר השער, בן סער היה עם המסירה. טוטו תמוז היום בהופעת בכורה. אחרי שנים יפות בביתר ירושלים, יפות יותר, יפות פחות. ורמוט מאבד עכשיו, עבדל רזק משתלט וצריך לשחרר מהר. עכשיו, תראו כמה חופשי ערפאת. למה לא מגיעה המסירה אל ערפאת? זהו פלצוק, פלצוק עכשיו עם הכדור אל ערפאת. והכדור בעמוד, מי מגיע? איזו הזדמנות שמוחמצת כאן. הפועל עכו הייתה חייבת לכבוש עכשיו, ואני חושב שהכדור היה צריך להגיע לערפאת הרבה יותר מוקדם, למרות שבסופו של דבר המסירה הייתה מוצלחת. עכשיו פלצוק עם הכדור, ערפאת דוחק רגל בעמוד, ואיכשהו ההחמצה היא של גיטה. כן, ניסיון מעניין של עכו לצאת קדימה, יצא נכון במתפרצות. פלצ'וק היה צריך למסור הרבה יותר מהר את הכדור לערפאת. הוא יכול היה להשתלט על הכדור ולהגיע רגוע יותר מול הנימה ולא לבעוט בלחץ כמו שהוא בעט. אמנם הוא בעט לא רע, אבל הוא היה יכול להגיע הרבה יותר רגוע. מצד שני, אתה רואה מה קורה כשהפועל יוצאת קדימה דרך מצבים נייחים קרנות, עכו יכולה לצאת במתפרצות. תמוז, בן סער מבקש, תמוז מוסר דווקא לגורש, אבל ככה זה צריך להתנהל מצידה של הפועל תל אביב. הכדור של תמוז לא היה טוב. פלצוק, מרכז השדה בן בנימין, אין שם נבדל, אין שם נבדל, וזה צריך להיות שער של ערפאת, וניימה לא מונה את השער. 1-0 הפועל עכו. אנחנו בדקה 15, אלי כהן מבקש להירגע, אבל ערפאת עושה את זה באלגנטיות רבה. יופי של כניסה, יופי של מסירה של בן בנימין, ווינסנט ניימה נכנס שם. בואו נראה את המסירה המצוינת הזו של בן בנימין. מכנס, ככה צריך לעשות חלוץ, למרות שהביתה, אתה יודע מה, היה צריך לבעוט יותר טוב. בסופו של דבר הדרדלה נכנסת. זה לא משנה אם אתה בועט חזק או לא, הוא בעט נכון לפינה הרחוקה של הניימה שסגר לו את הפינה הקרובה, ובסופו של דבר גם בדיר וגם בסילבה הפקירות במרכז הגנה. לא יכול להיות שערפאת יקבל את הכדור ולא יעמוד אחד מביניהם בינו לבין השער. כמה הוא היה חופשי. גם בדיר וגם בסילבה הם היו עומדים בינו לבין... קנדה עם התנועה, שבחון, הכדור הולך אל קנדה עכשיו, מקפיץ את זה אל הידיים של דודו גורש. עכשיו חטיפת הכדור, זו ההזדמנות, אבל דודו גורש שוב קולט את זה. אביחי עדין עם ניסיון מעניין, חצוף. ניסיון מעניין, ניסיון חכם, אבל זה מראה לך שהשחקן חי את המשחק, קורא, רואה דודו גורש נמצא הרבה מחוץ לשער, מנסה. עבדל רזק, בנימין מוצא שוב את עבדל רזק, שלושה לבנים מחכים לכדור של עבדל רזק, הכדור הזה מצוין, וניימה לוקח. יופי של הזדמנות, אבל הפעם וינסנט ניימה ערני מאוד, ופלצוק כמעט כובש. אז ראינו שגם עכו יוצאת מצוין, מניעה כדור, תנועה נהדרת של ערפאת ופלצוק, מעמידה אותם שוב מול הניימה, ורק יכולת טובה של הניימה. אני שוב אבל שואל, איפה בדיר ואיפה דאגלס דה סילבה בשביל לשמור קרוב? ביום שלישי זה יהיה הרבה יותר קשה, הרבה יותר מסוכן. הפועל תל אביב שוב עם ורמוט, עכשיו משחרר תמוז, טוטו תמוז בועט, הכדור הולך החוצה. ורמוט, שוב זהבי, עכשיו זו ההזדמנות, דדי בן דיין מקבל את הכדור ומחמיץ. צ'יפ קטן של שבחון, אבל דדי בן דיין את זה לא מצליח לשים בפנים. תראו את הכדור הנהדר של שבחון, ודדי בן דיין. ודדי, תסתכל, זה פעולה כמו של חלוץ. הוא רואה את גורש יוצא, הוא לא מנסה לבעוט חלש, הוא כיוון את הכדור לפינה החוקה, אומנם ברגש אבל עם עוצמה, ולכן הכדור לא נכנס. זה אולי המצב הטוב היחידי של הפועל תל אביב עד עכשיו במשחק. תראו את ההזדמנות, דבר כזה חייב להסתיים ברשת. ורמוט
זהבי. זהבי אל השער, דודו גורש קולט את זה. זהבי הולך כל הדרך, ועכשיו מוצא את בן סער, אין שם נבדל של סער, וסער מוצא את דודו גורש, עוד ניסיון. וזה בידיים של גורש, ערן זהבי, ניסיון. ענה ממשהו, בואו נראה שוב את המצב המצוין, כדור טוב של זהבי, בן סער, מסתבך, מצליח לשחרר בעיטה. שוב אנחנו רואים מעבר, קשה לי להבין בן סער, מקבל את הכדור טוב על רגל ימין, למה הוא צריך להעביר אותו בכלל לרגל שמאל, תעצור, ברגע שהוא גם נכנס לאמצע, נכנס, זה נכון. קנדה צריך להגביה את זה, תמוז ממתין, והכדור בידיים של דודו גורש. זאת התקפה. כן, אבל זאת התקפה בלי הגבהה נכונה. כשקנדה מקבל את הכדור במצב כזה חד יותר, תראה כמה זמן עד שהכדור, כמה קל לדודו גורש ברחבת החמש לקבל כזה כדור. הכדור לוקח לו המון זמן עד שהוא מגיע בכלל לתודות המוז. הרבה יותר חד צריך להרים את הכדורים. הפועל תל אביב צריכה להתעורר, עכשיו קנדה. קנדה מקפיץ כדור מצוין! והכדור הולך החוצה! זה לא נכנס! וזה דה סילבה. וקוטמן עם מבט של מה קרה שם? איך זה לא נכנס? ככה זה לא נכנס. כן, ותראה כמה שחקנים הפועל שולחת ויצאה פעם מהר, הייתה תנועה נהדרת של שחקנים בחלק הקדמי. זה שוב, זה לא כל כך היום של הפועל תל אביב במחצית הראשונה, אבל ככל שהפועל תצא מהר להתקפות, ככה היא תגיע למצבים. צריכים להיות הרבה יותר מעורבים, וגם השיתוף פעולה של בן סער היום עם טוטו זה עוד לא מה שהיה. אבל מצד שני, הפועל עכו אמנם לא יוצאת הרבה קדימה, אבל היא יוצאת נכון. ראינו גם את קוז'וק שיוצא בזמן, את ארו שיוצא קדימה, וגם התנועה של ערפאת. עושה הרבה בעיות בהגנה של הפועל תל אביב. גם ההצטרפות של שחקני עכו היא מאוד נכונה, ולכן עכו, למרות שהיא פחות מחזיקה בכדור, זאת שמובילה. זהו, זה מחצית ראשונה שמסתיימת עם 1-0 של הפועל עכו. הפועל עכו עם 2-3 מצבים, אחד מהם נכבש, זהו ז'קו ערפאת, וזהו אסף קינן, מעביר יופי של מחצית בינתיים מבחינתו. הפועל תל אביב קצת פחות. אנחנו על רקע השער הזה יוצאים למספר הודעות ומיד שווים. מכנס, אנחנו לפני שנתחיל את המחצית השנייה, בוא נדבר על אלי כהן, באמת עשה עבודה נהדרת. הקבוצה שלו פשוט נראית מוכנה, הקיצות במתפרצות כמו שצריך, כמעט כל התקפה מתפרצת, נראתה מסוכנת. כן, בכלל הפועל עכו עומדת מצוין במגרש, כשהכדור עובר להפועל תל אביב, אנחנו רואים ישר תנועה חור ששחקנים, אחד סוגר את השני בתנועה אלכסונית, לא מאפשרים להפועל תל אביב לשחק מהר, להניע את הכדור, יש הרבה שמירות טובות, ולכן הפועל תל אביב לא מגיעה להרבה מצבים. מצד שני, כשעכו חוטפת את הכדור, היא יודעת לצאת מהר, והיא לא צריכה לשלוח הרבה שחקנים קדימה, מספיק 3-4 שחקנים שיוצאים מהר, ורצים לשטחים בין הבלם לבין המגן כדי שהפועל עכו תגיע למצבים, והיא, למרות שהפועל תל אביב מניעה יותר את הכדור ומחזיקה יותר, עכו היא זאת שמגיעה ליותר, אבל גם מה שיש מספיק. עכשיו ההזדמנות, אבל שוב הכדור הזה בידיים של גורש, נדמה לי שגם הייתה שם איזושהי רגל של בן סער לידיים של גורש, בואו נראה את זה שוב. אין נבדל כמובן. לא. האמת היא שכשהכדור היה בידיים של גורש בן סער, הוא צריך שופטים שלא שופטים את זה אפילו. פידליס מצליח לתקן. הפועל עכו הרבה יותר נמרצת מהפועל תל אביב. שוב קוז'וק. עבדל רזק. שולח את ערפאת, ערפאת לפני דה סילבה. ערפאת עכשיו מול דה סילבה, פלצוק מצטרף, אבל דגלס מצליח. מצוין, אל בן דיין. בן דיין מקפיץ את זה אל הידיים של גורש, ושוב התקפה שמסתיימת בלא כלום. אנחנו לא ראינו מגע, אבל עכשיו בן סער לא בנבדל, בן סער מקפיץ את זה, ושוב בן סער נשלח כגיל ומות עובר מצוין וגם בועט, אבל אלה הפעולות שאנחנו רוצים לראות מגילי ורמוט. אנחנו לא רואים את זה מספיק, אנחנו רואים את זה מעט. גילי מקבל את הכדור, יש לו את התנועה, יש לו את המעבר של אחד על אחד, הוא עושה את זה טוב, הוא יודע לכבוש, אז זה פעם אחת ביתה. עכשיו קנדה, גילי ורמוט בנגיעה אחת, זה צריך להיות שוויון, ובן סער מוצא את גורש דרוך. כן,
שחקן שגילי ורמוט מעורב יותר, יש לו את הכדורים הנכונים, בן סער חייב להיות יותר מרוכז, הוא עושה תנועה, הוא מגיע למצבים, אבל ליד השער הנגיעה האחרונה שלו היא לא מספיק טובה היום, הוא יכול לשפר אותה עד הסוף, הוא אמנם יורד טוב לכדור, אבל הוא היה מעמיד את עצמו נכון, הכדור לא היה פוגע ברצפה, היה בעוצמה, יכול ישירות להיכנס לשער. אבל הם מתקרבים, הפועל תל אביב לוחצת עכשיו לשוויון, עוד כדור שעולה, תמוז לא מגיע, דה סילבה. 10 דקות וחצי של כדורגל, ועכשיו פלצוק נשלח, עכשיו אין נבדל, ופלצוק מקפיץ את זה, ועכשיו הוא גם יכבוש! 2-0, הפועל תל אביב בצרות. הפועל עכו כובשת שוב, פלצוק, העולה החדש, חוגג עכשיו, וזה לא משנה אם זה פלצוק או פלצ'וק או פלצוק כמו שהוא אמר לנו, זו הרמה של חבר'ה על הדשא, וזו שנה טובה מאוד שמתחילה עבור הפועל עכו. מה קורה? שוב לבדיר ושוב לדה סילבה, ובדיוק אותה טעות כמו בשער הראשון, כך גם עכשיו. איפה ההגנה של הפועל תל אביב? תשמע, א' ב' של כדורגל זה ללכת מן טו מן. כשעומד שחקן של הקבוצה היריבה אתה חייב לעמוד בינו לבין השער. אז היום משום מה בדיר ודה סילבה לא במשחק, אני לא יודע מה בכלל, אני חושב שהפועל לא במשחק. זה שער כל כך קל לפלצ'וק, שגם הניימה בעשי שלו לא יכול היה לעצור אותו. בסופו של דבר אני חושב שאלי גוטמן יש לו הרבה עבודה בחלק האחורי היום. הנה גיטה, ערפאת לצידו, וגיטה מחליט שכדאי לבעוט, וערפאת מחליט שכדאי להפקיע, והוא לא עושה את זה, אבל זה היה קרוב, והפועל עכו כמעט מפגיעה עוד אחד. מה קורה להם לאדומים? אז קודם כל שים לב, גיטה וערפאת לבד מול 4 שחקנים, אמנם חצי מהדברים זה במקרה, הכדור של גיטה פוגע. תשמע, זה חלוץ, זה חלוץ. אבל אם הוא היה עושה את ה-3-0, המשחק היה גם הוא, הייתי אומר, יכול להיות נפלאה של הניימה מונעת פה את השער השלישי, זה אולי השער שאני יכול להגיד שאולי יציל קצת את הפועל תל אביב. ממש לא כזה. אבל עכשיו יש חור בהגנה, ויש את זה החוצה. תשמע, השלישי ממש מרחף באוויר. אתה יודע מה? קיבלנו משחק מעניין, דיברנו על זה עכשיו, בדיוק. כי הפועל עכשיו מפקירה את ההגנה, ראינו מצב של 3-2, ערפאת הגיע למצב מכאן, הוא לפחות צריך לבעוט כדור למסגרת, אבל אני גם בטוח שנראה מצב. אבוטבול, כדור מצוין של אבוטבול, ושוב דודו גורש קולט את זה, שוב גלישה מצוינת של שמעון אוש, והזמן הולך ואוזל. 22 דקות נותרו להפועל תל אביב למנוע הפסד שני ב3 משחקי ליגה. אלכסנדר סונג הוא זה שכובש, והנה הקפצת כדור נוספת, עכשיו בן דיין מגיע ומרי כובש. 2-1, ויקטור מרי מחזיר את הצבע האדום לחיילים ואת האדומים אל המשחק. דודו גורש נכנע, וטדי בן דיין עם פעולה פשוטה, חכמה. הכדור הזה מגיע אליו והוא מוצא טוב מאוד את מרי. 1-2, הפיגור של הפועל. הייתי אומר, זה גול חכם, דדי בן דיין לא הולך בכוח, רואה את מרי, מכין לו כדור כמו שחקן גדול. מרי ממצב כזה לא מחפש לקרוא אותך שם, מחפש לראות את הכדור. בתוך הרחבה של גורש. האם זה הרגע של האדומים? הנה אבוטבול עם הביתה, גורש קולט את זה. ביתה חלשה של שי אבוטבול. כן, זה לא ביתה שיכולה להכניע את גורש, ביתה לידיים של גורש, ביתה חלשה. הפועל תל אביב, עוד כדור לעבר תמוז, והנה השוויון! טוטו תמוז, שער בכורה במדי הפועל תל אביב, וזה קורה 6 דקות לסיום. הפועל עכו כל כך רצתה. דקה אחת, בלי תוספת, ותהיה כאן תוספת, ועכשיו ההזדמנות של דה סילבה שבועט אל השער, והכדור הולך החוצה ושואלת, ויופי של גלישה. הכדור הזה של פלצוק, פלצוק הולך אל השער, עדיין לא, עכשיו כן, לא, הוא מוצא את קליבאט, וקליבאט מסתדר את המצב ובועט חלש. מוחמד קליבאט, בואו נראה את ההזדמנות הנהדרת של מוחמד קליבאט. כאן פלצוק יכול לבעוט, הוא משאיר את זה לקליבאט, ומוחמד קליבאט בועט חלש. שוב פלצוק, יופי של שחקן, נכנס עכשיו לתוך הרחבה, פלצוק משאיר את זה בקליבאט, שוב מפספס. מה, זה לא יאומן. ואני רק יכול לדמיין אם היה כאן על המגרש של צ'אקו ערפאת, איך זה היה נגמר. ואתה לא יכול להגיד קליבאט יכול היה לגמור את המשחק. זה בטוח. אסף קינן כבר מסתכל. ואסף קינן שורק לסיום. קיבלנו יופי של משחק לפתיחת השנה. 2-2. הפועל תל אביב פיגרה
אבל חזרה בצורה נהדרת, תוך 9 דקות. בסופו של דבר, שוויון מוצדק, מכנס. לדעתי כן, אני חושב שתבנית המשחק של אלי כהן עבדה מצוין, עכו שיחקה יוצא מן הכלל, ככה משחקים נגד קבוצה כמו הפועל תל אביב, ככה דרך אגב אפשר היה לנצח את הפועל תל אביב, מצד שני על חילופים של גוטמן שדיברו עליו כל השנים שהוא הגנתי חילופים התקפיים היום, החזירו את הפועל תל אביב לתמונה.